שלום, אני מיכאל דושינסקי, English to follow, מקליט הפטרת פרשת וישב, תשפ"ב. שלום, מיכאל דושינסקי is recording the הפטרה of פרשת וישב. קור אמר אדוני על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו, על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים, השואפים על אפר ארץ בראש דלים ודרך ענבים יתו, ואיש ואביו ילכו אל הנערה למען חלל את שם קודשי, ועל בגדים חבולים יתו אצל כל מזבח, ויין אנושים ישתו בית אלוהיהם, ועל בגדים חבולים יתו אצל כל מזבח, ויין אנושים ישתו בית אלוהיהם. ואנוכי השמדתי את האמורי מפניהם, אשר כגובה ארזים גובהו וחסון הוא כאלונים, ואשמיד פריו ממעל ושרשיו מתחת. ואנוכי העליתי אתכם מארץ מצרים, ואולך אתכם במדבר 40 שנה, לרשת את ארץ האמורי. ואקים מביניכם לנביאים, ומבחוריכם לנזירים, אף אין זאת בני ישראל, נאום אדוני. ותשקו את הנזירים יין, ועל הנביאים ציוויתם לאמור לא תנבאו. הנה אנוכי מעיק תחתיכם כאשר תעיק העגלה המלאה לה אמיר, ועבד מנוס מקל וחזק לא יאמץ כוחו, וגיבור לא ימלט נפשו, ותופס הקשת לא יעמוד, וקל ברגליו לא ימלט, ורוכב הסוס לא ימלט נפשו, ואמיץ ליבו בגיבורים, ארום ינוס ביום ההוא. נאום אדוני, שמעו את הדבר הזה אשר דיבר אדוני עליכם בני ישראל, על כל המשפחה אשר העליתי מארץ מצרים לאמור, רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן אפקוד עליכם את כל עוונותיכם. הילכו שניים יחדיו בלתי אם נועדו, האיש הישאג אריה ביער וטרף אין לו, הייתן כפיר קולו ממעונתו בלתי אם לחד, הטיפול ציפור על פח הארץ ומוקש אין לה, היה על פח מן האדמה ולחוד לא ילכוד. אם יתקע שופר בעיר
ועם לא יחרדו אם תהיה רעה בעיר ואדוני לא עשה כי לא יעשה אדוני אלוהים דבר כי אם גלה סודו אל עבדיו הנביאים אריה שאג מי לא יירא אדוני אלוהים דיבר מי לא ינבא שבת שלום גוד שבת